לנו כבר ממצאים מדורות קודמים, ממצאים מדורות קודמים שכבר מצביעים על סיכונים. הדבר ראשון, אסור להכניס שכבה נוספת. מחקר מדעי על רקמות וכדומה, ואולי גם על נסיינים בצורה זהירה ביותר, צריך לקיים. מותר לפרוס רשת כזאת ברמת האוכלוסייה, כלומר להפוך את כל תושבי מדינת ישראל לנסיינים בניסוי כזה, שלבטח יהיו לו תופעות לוואי שליליות, מאחר שהטכנולוגיה של 5G, שזה קרינת מיקרוגל, מצטברים ביחס אליה עדויות להשפעות שליליות מאז שהחלו המחקרים על השפעות שליליות של קרינת מקם, רדאר. כלומר, יש לנו 70 שנה של מדע שעוסק בהשפעות שליליות של קרינה בתדרים האלה, ועכשיו פורסים אותם ואומרים, נראה מה יקרה. אנחנו יודעים מה עשוי לקרות. שיבושים במנגנונים ביולוגיים שונים, כולל הפרעה למחסום דם מוח, כולל לתהליכי יצור חלבונים, כולל לתהליכים שאתה רגיל לעשות אותם בטמפרטורה מסוימת ובלי הפרעות של קרינה מסוג כזה, ועכשיו הוא חשוף להפרעות האלה, ותמיד מסתכלים על סוף הדרך במונחים של סרטן, סרטנים מסוגים שונים או גידולים מסוגים שונים. ההנחה שלא תהיה לכך השפעה שלילית על הבריאות שלנו היא השערה לא מדעית, מכיוון שאין אף מחקר שתומך בה. אסור לפרוס אותה עד למחקר מדעי שישלול את הסיכונים, כאשר פריסתה מהווה הפרה רבתי בקנה מידה בלתי סביר של זכויות אדם, ובראש ובראשונה הזכות לחיים, שממנה נגזרת הזכות לבריאות, והזכות לחירות, שממנה נגזרת גם הזכות להסתובב באופן חופשי במרחב הציבורי, חופשי במרחב הציבורי, להיות פטור מסיכוני סביבה, להלן קרינה בלתי מייננת, ותרשה לי להכניס גם פטור ממעקב לעניין תשתיות של פגיעה בפרטיות. אם אהבתם את הסרטון הזה וסרטונים נוספים בערוץ, בהם אנו מביאים לכם תכנים מקומיים ובינלאומיים בנושא גילוי האמת, הבריאות והעתיד של כולנו, כעת תוכלו לתמוך ביוצרים ובהמשך העשייה החברתית עבור טובת הכלל בחשבון הפטריון שלנו. תרומתכם חשובה ומשפיעה ומאפשרת לנו להמשיך ולתרום בזמננו וכישורנו לטובת האמת, הבריאות והעתיד של כולנו.